דנה, את ישנה? כן. איזה כיף לך. אני לא מצליחה להירדם. את לא שואלת למה? לא. למה? אני ישנה. מה נסגר? נראה לי שקיבלתי הודעה. תביא לי את הפלאפון? איפה הוא? לא יודעת, אולי אתה יושב עליו. לא. נזכרתי. נראה לי שהוא בחדר שלי. אבל אם אתה כבר עומד, אז אולי פליז תביא לי אותו, פליז. אוקיי. וגם את המתן. אין בעיה. בבקשה. תודה. חברים, דנה בפנים. טוב, דנה, יש לי 50 שטרות של 100 דנה. מה אני מקבל תמורתם? אני עוד לא חשבתי על זה, וגם האמת שעוד לא הגעתי לעמוד הזה בספר. מה? אז אני אלך להביא לך את הספר, מה הבעיה? יואו, זה הצנצנית שאני חייבת. ויש שם גם נספיקים הזה מיוחדים שהביאו לי במיוחד מחול. יואו! אתה יודע מה עכשיו? אתה חייב לי 80 שטרות של 100 דנה. אבל יש לי רק 50. איזה קטע, עכשיו יש לך חוב של 30. אבל אתה יודע מה? מה? אני חברה ממש טובה ואני יכולה לעזור לך עם זה. תקשיב, מחר בבוקר החוב שלך מצטמצם, אתה יודע למה? כי אני מאוד אוהבת מיץ אשכוליות סחוט טרי קר צונן על הבוקר. סחוט טרי. סליחה על המסטיקים של לא קרה כלום. ביי.